אנחנו במשך שנתיים, שלושה חודשים, לא לבשנו ועליים, לא דיברנו בכל רם. וכל בוקר, אישה העיקרית באה ולקח את המיכל, שאנחנו השתמשנו בתור בית שימוש. הביא מיכל נקי. היינו תלויים בכל מהם. הם היו אנשים יוצאים מן הכלל. הנה לא ינום ולא ישן, שומר ישראל. פעם בחודש באה האישה, החברה, שידעה על אורי ועלינו, נתנה לנו סיפורים, סיפרה, גם כן לפעמים תמונות, אבל היא לא השאירה את התמונות אצלנו. ואני אומרת לכם, להיות במחבור, זה מקצוע. מה שהיה מאוד יפה, שהאימא החורגת, מקי השם שלה, היא כתבה, לא כל ערב, אבל הרבה פעמים, כמה שורות, איך אורי התנהג, מה היה איתו. והיא הביאה את היומן, וכאן אתם רואים את היומן. אורי נאה מתוק, עם הראש העגול והשרות הבהירות. היום הוא הלך כמה צעדים. נקווה שבימים הקרובים הוא ילך לבד. היום הוא גילה את הציפורים בחוץ. הוא מסתכל ומסתכל. כשילדיי לוקחים אותו על הכתפיים, זו חגיגה, והוא לא מפסיק לצחוק. When we suddenly found ourselves with a young boy, she said, well, this is a victim of the bombardment in Rotterdam. And I thought he was an orphan boy. Well, I mean, it was not clear whether he was an orphan or not, you see. Mm. There was something which is peculiar about the boy. His willy was different. Yes? His willy. You had more interest at that time. Then he was suffering, and he asked my mother, whether there was something wrong with it, I mean, and it's all right. I have inquired, and it is all right. And the problem was that we, as boys, we didn't know that he was, in fact, a Jewish little boy. So we always insisted on taking him out in the street to run around, and for reasons which he couldn't understand, always the answer was, no, you're not allowed to take him out, which was quite strange. ומחממים כמה סירים של מים חמים, היו שמים איזה פלסטיק גדול על השולחן הגדול בחדר האוכל, היו שופכים את המים, ואני יכולתי שם לשחות ולקפוץ, היו פוצחים בשירים, והם סיפרו לי שהיה להם זמן יוצא מן הכלל, ואני רקלתי שם ואני שמחתי שם, וזה היו הזמנים הטובים ביותר שלהם במלחמה. כמובן שהסיפורים האלה מרגשים מאוד. אתה חושב על זה? מה היה שם? והזמן עבר להם בצורה כזאת יפה, ואני לא סבלתי, והיה לי נחמד מאוד אצלהם.